היי, המשך של הסרטון הקודם. בסרטון הקודם דיברתי על זה שיצוא זה כורח, זה הכרח במדינת ישראל, מדינה קטנה עם מעט שטחים, הכל מוגבל, המים יקרים, הקרקע יקרה, עבודה יקרה, ובשביל להמשיך ולהתפתח, מה שאנחנו מאוד מאוד רוצים, התעשייה כבר יודעת את זה מזמן, ההייטק גדל וחי על זה ובכלל לא חושב אחרת, הכל זה יצוא. אז בחקלאות יש לנו שתי דרכים לעשות יצוא שעד היום לא נפגשו. הדרך האחת זה לייצא פרי, פשוט לגדל אותו כאן ולייצא. הדרך השנייה זה יועצים יוצאים לחוץ לארץ, עוזרים לגופים מקומיים בחול לגדל, וזה גם, זה ייצור של ידע. אני חושב שישנה דרך שלישית. בדרך השלישית אנחנו בעצם יוצאים החוצה, ולא רק מייצאים את הידע, אלא אנחנו מייצאים הרבה יותר מזה, את היכולות שלנו, ובעצם מגיעים בסופו של דבר לייצוא של חבילה שלמה, שבסופו יש גם ייצוא של התוצרת עצמה. וכך מדינת ישראל, חקלאי ישראל, משלימים מהלך של עוצמה מאוד גדולה, אולי בתי אריזה מסוימים בודדים, אולי מגדלים בודדים. בראייתי זה צריך להפוך להיות לחלק מסל של כל חקלאי בישראל, ברגע שהוא רוצה לראות את עצמו כמקבילה למפעל בר קיימא עם זכות קיום הרבה מאוד שנים קדימה ועם יכולת להתפתח בלי שום מגבלות. ביי ביי.